שלום, אני לאה ביר. אני אבי לובין. לפני שנתיים התחלנו להקים מגזין אמנות חדש, מאחר שזיהינו צורך לכתיבה איכותית ומתמשכת על אמנות. בנינו מבנה לכתב העת הזה, גיבשנו צוות של כותבים, צוות של שותפים, ובאמת מימשנו אותו כשהקמנו את מגזין עמל, כתב עת לאמנות ותרבות בהוצאת מוזיאון חיפה לאמנות. לצערנו הרב זה לא החזיק הרבה זמן, ולכן החלטנו לצאת לדרך עצמאית. אנחנו היינו רוצים להקים את המגזין הזה באמצעות הקהילה ובעצם לייצר פלטפורמה שהיא לא תלויה באף אדם ספציפי או באף מוסד ספציפי. בחצי שנה האחרונה, ביחד עם ניר הראל, גיבשנו פלטפורמה חדשה למגזין מקוון בשם תוהו, מגזין בשלוש שפות, עברית, ערבית ואנגלית. גיבשנו צוות של שותפים, של כותבים, של אומנים, של חברי מערכת, מקומיים ובינלאומיים. אבל כדי שכל זה יקרה, אנחנו זקוקים לכם. הכנו לכם רשימה של מתנות מפתות, שבנדיבותם אומנים מצוינים תרמו לנו. אנחנו מזמינים אתכם להיות שותפים בהקמה של הפלטפורמה הזו לכתיבה מקורית. אנחנו מבטיחים שיהיה מעניין. בואו לטוב.